יודעים שאתם נמצאים תחת מתקפה יומיומית של שטיפת מוח, תכירו את מפעל השקר, התעמולה ושטיפת המוח שפועל בשירות נתניהו כבר שנים. לנתניהו יש קשרים קרובים עם רוב הבעלים של כלי התקשורת המרכזיים בישראל. לנתניהו יש עורכים ומנהלי תוכניות שפועלים בשירותו. יש עיתונאים מטעם שפועלים בשירותו ואתם רואים אותם גם בפריים טיים. יש לנתניהו אנשים כמעט בכל פאנל או מנחי תוכניות, שופרות שמעדדים את המסרים שלו. למעשה לנתניהו יש אנשים בכל ערוץ מרכזי בטלוויזיה וברדיו. בנוסף אנחנו רואים ברשתות החברתיות מערך תעמולה נרחב שפועל בשירות נתניהו באמצעות פרופילים פיקטיביים ובוטים. בדרך כלל חברות עסקיות חשאיות הן אלה שמפעילות את כל התעמולה הזאת ברשתות, ובדרך כלל מעורב בזה כסף גדול. המטרה להשפיע על סדר היום, לשטוף את המוח של האנשים, להדהד שוב ושוב ובכל הערוצים את השקרים, עד שמספיק אנשים יאמינו להם והשקר יהפוך לאמת. לדוגמה, נתניהו מסובך מאוד מבחינה משפטית בתיקים שלו. אז הוא המציא שקר מטורלל, שכל מערכות אכיפת החוק תפרו לו תיקים. זה שקר, כן? זה חרטוט מארץ החרטוטים, זה קשקוש בלבוש. אבל שזה מהודהד יום אחרי יום, חודש אחרי חודש, שנה אחרי שנה, בכל הערוצים, בטלוויזיה, ברדיו, בעיתונות, ברשתות החברתיות, בסוף מישהו יתחיל להאמין לזה, אפילו שזה שקר מוחלט. וזו רק דוגמה אחת מתוך אין ספור שקרים. אבל למה נתניהו בכלל צריך מפעל תעמולה שלם שיספר לכם שקרים עליו? בשביל מה? כי האמת היא שנתניהו הוא סכנה מאוד גדולה לישראל. כי האמת היא שנתניהו הוא נזק אדיר לישראל. אפילו הוא יודע שאם הציבור היה יודע את האמת עליו, לא היה נשאר אחד שיצביע.